נקרא לדברים הכי חשובים, הכי חשובים. אי אפשר בלעדיהם, זה לנפות, זה לנפות את הקמח, ואנחנו, וואו, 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 לא קשור קשר, לא קשר, חייבים לנקות, לנפות את הקמח, אין מה לעשות, וכך עושים, גם במרוקו הייתם ככה עושים, עם נפה כזאת? וואו, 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 וואו. טוב, מצוין, זה קמח לבן רגיל. קמח לבן? תגיד שקונים אותו לאושר העד, הכי הדתיים שיש לנו באשדוד. טוב, פרסום על הדרך, זה אף פעם לא מזיק. ואת השקית אני שם... אחד, מחמאה. מחמאה, שזה בעצם מרגרינה בטעם חמאה. ופרווה. פרווה. פרווה. פרווה זה בעצם מתכון פרווה. כל פרווה. זאת אומרת שאפשר להכין את זה לשבת. אלכוהול ולאכול חופשי. ואחרי השכינה של שבת... אלכוהול, אלכוהול. לאכול את הזה. רק תבלע. רק תבלע. רגע, אני יודע מה לעשות עם הפח. זה התפקיד שלי, לזרוק לפח. הנה, אני זורק לפח. תראי, תראי איזה אלוף אני. פלאם! פה אני מוסיפה כוס מיץ תפוזים. כוס מיץ תפוזים. וחצי כוס שמן. איזה שמן זה? קנולה. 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 זה מומלץ. זה מומלץ. שמן קנולה. אומרים שהערך התזונתי של שמן קנולה הוא כמו שמן זית. הערך התזונתי שלו, מצוין. ואני שמה חצי כוס סוכר. אני לא אוהבת הרבה יותר מדי מתוק, זה מספיק. מספיק. אוקיי. ועכשיו? אני לוקחת שתיים אבקת וניל. רגע, רגע, אני רוצה לשים, אני רוצה לשים. אני לוקחת שתיים אבקת וניל, אחד, שתיים. וופ! לפנים, טלם, ואת זה, רגע, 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 אני יודע מה לעשות. לפח. ושתי אבקת אפייה. מה? לפתוח אותם בתוך הקמח. אליס, כמה אבקות, אני בסוף אתבלבל. ואת זה לתוך הקמח? כן, סיפור. בשידור חי, אתה יודע שאנחנו נראה עכשיו בשידור חי? אז הנה, שם בפנים, תראו. בום בום בום. עד הסוף, נכון? נכון. עד הסוף, עד הסוף. רגע, אני יודע מה לעשות עם זה, נכון? לא? פח. ועכשיו, זה בסוף, אחר כך. אוקיי. עכשיו אנחנו... מעבירים קודם כל את התערובת הזו. של הנוזלים והמחמאה. המחמאה, הכל יש פה. הכל יש פה. עכשיו רק אני מעבדת שהכל יתעזב אותו. מעבד פה. הצק שלנו מוכן, אני מוציאה אותו מהמקסר. אני שמה, מניחה את זה פה, ואני לוקחת חצי. צק, פה, חצי, והחצי השני, אני עכשיו מערבבת אותו עם הקקאו. עם הקקאו. בתוך המיקסר מערבבת. אני מערבבת אותו טוב טוב. אז יש לנו פה את אותו בצק. אותו בצק, פשוט חילקתי אותו לשתיים. סביל המחש... לא, לא, אוקיי, בסדר? טוב, עכשיו אני, נגיד, מחלקת את הבצק בחתיכות כאלה, ועכשיו אני מחלקת גם את זה. ממש פורסת את הבצק לחלקים. פורסת אותו, כן. מעניין, אני לא יודע למה את עושה את זה, זה מסקרן אותי מאוד. כן, אני צריכה לרדד את זה. לרדד את זה, כן. ולשים בצד. בצד. לקחת גם את קקאו. הבצק עם הקקאו, גם אני מרדדת אותו. אז יש לך בעצם חלק אחד וניל בצבע לבן שאת מדדת, וחלק אחד חום בצבע בטעם שוקו. ואז, כן, אז אני מניחה אותו על פה. מה את עושה? ואני עכשיו ממשיכה לרדד את הכל ביחד. בואי נה, אלי, זה סטארט-אפ. ועכשיו אני מגלגלת אותו. וואי, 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 סבתא בשלה דייסה. מה זה הדבר הזה? את עושה מזה רול! נכון. בדיוק. ואני אתחיל לחתוך אותם. טעים, יצא לנו פה שוקולד. טוב, תקשיבו. מפה זה נראה ממש ממש מדליק.
זה יפה, זה צבעים שמאוד מעוררים את התיאבון. הריח של הקקאו והבנים ממש ממלא פה את כל המטבח, את כל האווירה. ותראו איזה יופי, אני גם אראה לכם. זה פשוט מדהים, זה סושי. סושי שוקולד. עכשיו, בשביל שזה לא נשאר עבה, שיהיו דקים יפים, אני מעביר וואי. יש מי שאוהב, יש אפשרות גם מי שאוהב הרבה סוכר, שיתבול אותם רק מקדימה. וזה עושה את זה אחרי קצת קרמלי. עכשיו ישר לאפייה. נתנו... טאטאם טאטאם טאטאם! יאה! שמתי על 180 חום, מעלות. מה? סוכר וחלק בלי. יואו!